אוקיי, אז מה קורה אנשים? כאן ליאור, והיום אנחנו בעוד פרק של טנקי עם השחקן שצילמתי בסרטון הזה, הקודם, לא כאילו הקודם, בין הסרטונים הקודמים. עזרא 12, ועכשיו גם יש לו צבע נדיר ל3 מיליונים בערך, והוא רק 2 פסים שבורים וכוכבית, הרמה שלו. אז בקיצור, אני עכשיו הולך לעשות פרק, לשחק איתו כמה דקות, בגלל שאין לי לעצור כאילו את הסרטון, האפשרות שלי לעצור את הסרטון, אז אני מחכה ומחכה. אוקיי, צריך שזה ייכנס לי. טוב, רגע. אוקיי. זה לא נכנס משום מה, אז ננסה מה זה אחר. אוקיי. רגע, בואו נחכה שהטנקי יטען. אוקיי, הוא ניתן. אוקיי, יש לי שחקן חדש ואנחנו לא נתמקד בו היום. אני אשים איך שקוראים לזה, בתיאור, את הלינק של האתר, ואני גם אעשה סרטון של איך נרשמים והכל. רק תחכו. אוקיי, אז בואו נשחק. נגיד פה. לא יודע אם זה הולך להיות קרב קל או קרב קשה או קרב בינוני, אבל אני בטוח שאני אענה מהקרב הזה. אתם תראו, קצת השתפרתי במשחק. אוקיי, זה טען את העולם. אוקיי, אנחנו עכשיו משחקים עם הרובה הזה. הנה איש עם משהו בתוכו. אומייגאד! יש לו כבר זה? לא מאמין. אומייגאד, מאיפה לא יש את הצבע הזה? כן, לא... כנראה הוא יצר את השחקן באיזה 2013 והוא לא שיחק איזה מלא זמן. אומייגאד. אומייגאד. איזה רמאים. תן לו לשחק. כן, יש פה עם רמאות כאלה שמשחקים.
כן, יש כאלה שדפוקים מדי ומשחקים רמאות. לא, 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 לא. זה בסות. בסות. זה מה שזה. לכן ורק בסות. בסות. יודעים מה הכי בסות? מה זה? ורוצם חיים. לא מתבייש. אין כאילו זה. אוקיי, אז עוד כמה דקות אני אגמור את הסרטון. או אולי עכשיו אני אגמור אותו. אוקיי, אז ביי חברים, נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי.